פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת נוח שנת תשע"ט. פרשת נוח כידוע לכולם עדיין שייכת לימים הנוראים. הזכרנו בימי ראש השנה וגם את נוח באהבה זכרת ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים והביאך את מי המבול מפני רוע מעלליהם, על כן זיכרונו בא לפניך השם אלוקינו להרבות זרעו כאפרות תבל וצאצאיו ככל הים. אם ככה הזכרנו גם בימי ראש השנה את עניין המבול ואת נוח, וגם בסייעתא דשמיא בני עדות אשכנז הזכירו את עניין נוח גם ביום הושענא רבה, חיום חג הסוכות. לפני חביתת הערבה יש בקשה שנקראת אנא אל נא הושיענא הושענא והושיענא אבינו אתה, ושם מונה הפייטן את כל אותם מקומות שעם ישראל נושע במים, והדבר הראשון שהוא מזכיר: למען תמים בדורותיו הנמלט ברוב צדקותיו מוצל משסף בבוא מבול מים לאום אני חומה, הושענא והושיענא אבינו אתה. זאת אומרת, נוח הזכרנו אותו גם בפתיחת הימים הנוראים וגם בסיום הימים הנוראים, אז ודאי שפרשת נוח עדיין מקשרת אותנו אל הימים הנוראים שעברו עלינו ועל כל ישראל לטובה. פותחת הפרשה ואומרת: אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוקים התהלך נוח. השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו: מה פירוש הדבר אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים? מה זה צדיק ומה זה תמים? אומר אבן עזרא: איש צדיק במעשיו, תמים בליבו. נוסח די דומה תמצאו גם ברבנו עובדיה ספורנו: צדיק במעשה, תמים במושכלות. בא החידה רבי דוד אזולאי ומביא את דברי רבי יוסף קארו, מרן הבית יוסף: שמעתי בשם מרן הקדוש ראש הגולה מהרי קארו שפירש כי הנשמר בעוד ברית קודש נקרא צדיק, והנשמר מעבודה זרה נקרא תמים. אדם שזהיר בעריות קוראים לו צדיק, הראיה שיוסף לאחר שעמד בניסיון של אשת פוטיפר קיבל את התואר יוסף הצדיק, אז מי שעומד בניסיון הזה נקרא צדיק. והנשמר מעבודה זרה נקרא בשם תמים, דכתיב: לא ימצא בך מעביר בנו וביתו באש, קוסם כסמים, מעונן ומנחש ומחשף. ומה מופיע מיד אחר כך? תמים תהיה עם השם אלוקיך. פירוש דבר, אדם שעומד בניסיון של עריות נקרא בשם צדיק, ואדם שעובד בניסיון של עבודה זרה נקרא בשם תמים. אומר לנו רבינו הבית יוסף: למדנו כי מישהו נשמר מכל אלה שהם עבודה זרה וחוקות הגויים נקרא תמיד. אומר הספר בית יוסף: והנה נוח היה בשני דורות. נוח היה גם בדור המבול וגם בדור הפלגה, הוא היה בשני דורות. והיות והוא ידע והיה בשני דורות, כידוע מחשבון שנותיו, והוא נשמר מאבונות שני הדורות הללו, הוא עמד בניסיון של שני הדורות האלה. איזה ניסיונות היה בדורות האלה? בדור המבול הניסיון היה עריות, ובדור הפלגה הניסיון היה מרידה בקודש ברוך הוא, זה היה עבודה זרה. והנה, בדור הפלגה נשמר מחטאתם, היינו עבודה זרה, ובדור המבול נשמר מעריות. ולכן נקרא צדיק על שם שעמד בניסיון העריות, ונקרא בשם תמים על שם שעמד בניסיון העבודה זרה. שואל הבית יוסף שאלה מאוד יפה. בפרק ז' פסוק א' אומרת התורה, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח: בוא אתה אכול ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. שואל רש"י, שואלים חז"ל: למה אתה אומר צדיק? אתה אומר: כי אותך ראיתי צדיק תמים בדור הזה. למה אתה קורא לו רק צדיק? אז רש"י אומר את התשובה למה. אומר רש"י: כי אנחנו לא אומרים את כל השבח בפני האדם. מה כתוב בחז"ל? שאומרים מקצת שבחו של אדם בפניו ולא אומרים את כל השבחים שלו בפניו. אז ראיתי כבר שואלים:
כמה וכמה מפרשים, אם אתה אומר שהוא אמר עליו צדיק, והתואר שלו הוא צדיק תמים, אז זה לא מקצת שבחו. כמה זה? זה חצי שבחו, זה לא מקצת שבחו. מקצת שבחו זאת אומרת שהוא אמר קצת. כאן הוא אמר חצי, זה לא קצת. אז ראיתי תירוץ שאומרים כמה מפרשים, כולם הולכים בסגנון אחד, שגם המילה איש זה גם כן שבח. נוח איש צדיק תמים, איש המילה זה שבח, כי רש"י כותב בפרשת המרגלים, אומר רש"י על הפסוק, וכולם אנשים ראשי בני ישראל המה, אומר רש"י שאיפה שכתוב אנשים, אומר רש"י מה זה? לשון חשיבות, אז מילא גם איש זה חשוב, אבל אפשר לצרף גם את ההמשך, גם את אלוקים יתהלך נוח, זה גם כן שבח. למה? כי כתוב שם בתרגום, שהוא היה ירא אלוקים, אז אם ככה יש לך איש וצדיק ותמים וירא אלוקים, אז יש לך פה ארבע תוארים. הקדוש ברוך הוא אומר, כי אותך ראיתי צדיק, אז זה מה שנקרא מקצת שבחו. זה 25% מהשבחים שישנם עליו כאן. טוב, באה החידה ואומר, למה כתוב רק צדיק? אומר, כי אותך ראית צדיק לפניי בדור הזה. מה זה בדור הזה? הדור הזה נגוע במה? נגוע בעריות, כאן אתה צדיק. אבל בדור הפלגה לא שייך צדיק, כי שם לא היה בעיה של עריות. מה היה הבעיה שם? עבודה זרה, שם אתה תמים. לכן כתוב בפסוק, אלה תולדות נוח, נוח צדיק תמים היה בדורותיו, על שני הדורות, גם זה וגם זה. אבל כשאתה מגיע או קורא לו לבוא לתיבה, אומר, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, בדור הזה אתה לא צריך להיות תמים, כי אין עבודה זרה, בדור הזה אתה צריך להיות מה? אתה צריך להיות מוגדר בעריות, לכן הוא צדיק ולא תמים. עד כאן הדברים שכותב מרן הבית יוסף, מביא אותו החידה. הכלי יקר הולך בשיטה קצת אחרת, אומר הכלי יקר, שיש כאן באמת שלושה שבחים, יש צדיק, תמים, ואת האלוקים יתהלך נוח. לפי שבדור ההוא שהשחיתו, דור המבול, היו ג' עבירות. הוא אומר שבדור המבול היו שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות וגזל. ונוח היה גדור בשלושתם, ולכן הוא זכה לשלושה שבטים, שלושה שבחים. כי איש צדיק היינו שלא גוזל. תמים זה בעריות, כי מי שנולד מהול נקרא תמים. את האלוקים יתהלך נוח, זה מעבודה זרה. ולכן נאמר אל נוח, בוא אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. והכוונה היא, כי היה צדיק לפניו, כי דור המבול היו גוזלים אחד מהשני, פחות משווה פרוטה, כדי שלא יתחייבו בבדין. זה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לגנוב, זה לא משנה להם, העיקר שיהיה פחות משווה פרוטה, העיקר זה בסדר גמור, טוב? ולכן, אומר הקדוש ברוך הוא, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, אתה אפילו פחות משווה פרוטה, אתה גם לא לקחת, כי אתה כזה צדיק, הוא אומר, כי אלה לקחו פחות משווה פרוטה, העיקר לא להתחייב בבדין, זה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה, זה נושא שלא עניין אותם, אבל נוח, היות בו עמד בניסיון הזה גם, שלא לקחת אפילו פוחת משווה פרוטה, אז לכן נקרא צדיק תמים, כך הוא, לכן הוא נקרא בשם צדיק לפניי. בא מגלה המוקס ואומר יסוד מאוד יפה, ישנה גמרא, תכף אנחנו נראה אותה קצת ביתר רחבה, אומרת הגמרא שלושה חינותם, יש שלושה סוגים של חן. איזה חן? חן מקום על יושביו, חן אישה על בעלה וחן מקח על מקחו. אז אומר, ונוח מצא חן בעיני השם, הוא מצא חן בשלושה דברים. מה הוא מצא חן? חן מקום על יושביו, הקדוש ברוך הוא נקרא מקום, כידוע לכולם. היה מקום כבודו, ונקרא ממקומך מכנו תופיע, ברוך המקום ברוך הוא. השם מקום זה שם של הקדוש ברוך הוא. חן מקום על יושביו, נוח אהב את הקדוש ברוך הוא. אז אם חן מקום על יושביו, אז הוא לא עבד עבודה זרה. חן אישה על בעלה, אז הוא נזהר מגילוי עריות. וחן מקח על מקרו, שהוא נזהר מן הגזל. אז הוא אומר, שלושת החינות שהגמרא מביאה במסכת סוטה בדף ממזיים, היו אצל נוח, כך כותב הספר מגלה המוקות. טוב, אנחנו רוצים לדבר על נוח קצת, אבל כדי לדבר על נוח אני צריך קצת את העזרה שלכם, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור, יהיה סייעתא דשמיא, אולי יצא לנו כאן איזה משהו מעניין. נוח לא מתחיל מכאן, נוח כבר קראנו עליו בשבת שעברה, למי שזוכר, בסוף הפרשה, התורה מדברת על לידתו של נוח. מי היה אבא של נוח? קראו לו למך. מי היה הסבא של נוח? קראו לו מתושלח. אומרת התורה, אז אני רוצה ברשותכם ללמוד את זה ביחד. ויחי למך 280 שנה ומעט שנה ויולד בן. למך חי 182 שנה ונולד לו בן. ויקרא את שמו נוח למור, זה ינחמנו ממעשינו, מצוון ידינו, מן האדמה אשר הררה השם. בכל אותם שמות שמופיע קודם, זה לא הנוסח.
תסתכלו בפסוק קודם, ויחי מתושלח 87 שנה או 100 שנה, ויולד את למח. לא כתוב לך ויולד בן, ויקרא את שמו למח, למור, למח היה. לא כתוב. אלא מה? כתוב, ויולד את למח. ויחי אנוש 90 שנה, ויולד את כנען. ויחי מהללל 5 שנים ו-60 שנה, ויולד את ירד. אין לך שמות, אין לך, אתה לא אומר נולד לו בן, ואחרי זה איך קוראים לבן. אין לך דבר כזה. נולד לו בן, קוראים לו מיירת, קוראים לו מהללל. פה כתוב ככה, ויחי למח 82 שנה ומעט שנה, ויולד בן. ויקרא את שמו נוח. מי קרא לו נוח? אבא שלו. מתי הוא קרא לו? שהוא נולד. נו, אז למה אתה לא אומר ויולד את נוח? אז משמע שהוא לא קרא לו כשהוא נולד. אחרת היית יודע איך קוראים לו, זה כותב, ויולד את נוח, לא, קרא לו, נולד בן, מתי קרא לו, לא כתוב מתי קרא לו, קרא לו. מה? לא היה לו ברית. יכול להיות שהוא הלך לרשום במשרד הפנים, לא היה משרד הפנים. טוב, השאלה מתי, מתי קראו לו נוח? מתי קראו לו נוח? ביקרא שמו נוח, מתי זה קרה? היום הולדת שנה, מתי שהוא התחיל ללכת, מתי קראו לו נוח? אומרת התורה, אתה יודע למה קראו לו נוח? זה ינחמנו ממעשינו ומצוון ידינו. רבותיי, אם השם שלו נוח על שם נחמה, זה כמו שתקרא השם של זלמן על שם רותי. מה הקשר בין נוח לבין נחמנו מעשה ידינו? המדרש שואל את זה. אם קוראים לו ינחמנו, איך צריך לקרוא לו? נחמן. נחמן. זה אם אתה אומר נה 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 נחמא אומן, אז זה קיצור של נחמן. אבל זה לא נה נחמא אומן, צריכים לקרוא לו נחמן, זה יהיה נחמנו, מעשינו, מצוון ידינו. או אם לא נחמן, יש איזו אופציה נוספת, מנחם. נחמנו, נו, נחמו נחמו עמי, מה קורה למישהו שנולד בשבת נחמו, איך קוראים לבן זכר? מנחם, ולנקבה? נחמה, יופי, אז זה בסדר גמור, אז אתם שולטים בחומר. נו, אז מה פתאום הוא קרא לו נוח, על שם ינחמנו מעשינו מצוון ידינו. אז כבר רש"י אומר למטה, צריך לקרוא לו מנחם. הקיצור של השם של נחמן. נחמה, אז למה לא? תקרא לו, למה צריך לקצר? למה? למה הללל תקרא לו מה? וזה קיצור של הללל. אין קיצורים, קראו לו מה הללל, למה צריך לקצר? למה לקצר? בשביל מה לקצר? שמה? אפשר מכילה בעקבות הרב, אבל יש כתר פחות לגרמן שלך. אפשר להגיד בפשטות, הוא ינחמנו, זאת אומרת שבעצם זה שהוא יתקן את הכיבור של אדם הראשון, אבל בגלל שהוא מתקן, עדיין נשאר כתר כאילו אנחנו תיקנו. זאת אומרת, יש חצי נחמה. מה זאת אומרת אנחנו תיקנו? מי זה אנחנו? אני ואתה? לא, אני אומר עליהם, הם קראו לו נוח. כן. הוא ינחמנו. מי זה אנחנו? אתה מדבר על אדם הראשון? מי זה אנחנו? גם על אדם הראשון ועל המשפיעות. טוב, יכול להיות, לא ראיתי. מה רבנו? מצוין. אתה צודק 100%. אני לא חולק על מה שאתה אומר, תכף אנחנו נראה את זה. אבל השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול, למה הוא לא קרא לו מיד ויולד נוח? למה תכתוב ויולד בן? ויקרא את שמו נוח למור, זה ינחמנו, זה השאלה. טוב. מה? מה בן מניין? שממנו נבנה העולם. זה בסדר, אבל אם היה כתוב ויולד נוח, זה אותו דבר. למה צריך לכתוב בן? אם כתוב בן ואחרי זה ויולד נוח, פירוש הדבר שהיה הפסקה בין לידת הבן לבין קריאת השם. אומר כאן רש"י, אתה יודע למה קראו לו נוח? כי זה ינחמנו מעשינו מצוון ידינו. יניח ממנו את עיצבון ידינו. עד שלא בא נוח לעולם, לא היה להם כלי מחרשה, והוא הכין להם. וחוץ מזה, הייתה הארץ מוציאה קוצים ודרדרים, כשזורעים חיטים מקללתו של אדם הראשון. ובימי נוח נחה, אומר כאן רש"י, שני דברים קרו בתקופתו של נוח. הוא המציא את המחרשה, ודבר נוסף, הפסיקו האדמה, הפסיקה להוציא קוצים ודרדרים. שני בשורות טובות קרו בתקופתו של נוח. מתי זה קרה? כשהוא היה בן חצי שנה, מתי זה קרה? מתי הוא עשה להם את המחרשה? בן כמה הוא היה? כבר היה בוגר, מה זה בוגר? בן 17?
מתי בוגר? גיל ההתבגרות, מתי זה? 17? מה זה בוגר? 13. טוב, אז התשובה פשוטה מאוד, אתם לא יודעים, גם אני לא יודע. פשוטה מאוד, אני לא יודע מתי הוא עשה את המחרשה. הוא עשה את המחרשה בגיל שנה ודאי שלו. זה ודאי, יופי. אז מתי קראו לו נוח? כי בימיו נחו מהאדמה. למה? כי עשו מחרשה. מתי עשו את המחרשה? אני לא יודע. או בגיל 10, או בגיל 50, או בגיל 270, אני לא יודע. נו, אין לי מושג. נו, אז למה אתה קורא לו נוח על זה שהוא יפסיק את המחרשה? אתה כבר יודע שהוא לא יהיה מחרשה? אתה כבר יודע בברית שלו עכשיו שיהיה מחרשה? מאיפה אתה יודע? אתה נביא? מאיפה אתה יודע שיהיה מחרשה? חוץ מזה אומר רש"י, באותו רגע שהוא נולד, הפסיקו הקוצים. מאיפה אתה יודע? באותו יום שהוא נולד, באותו יום הפסיקו הקוצים, יצאו לשדות, הוא גמרנו, הוציא רק פירות, רק חצילים הוציא, לא הוציא באמצע קוצים. מתי זה נהיה? אלא מה אתה חייב לומר? שמי שקרא לו נוח, אנחנו עדיין לא יודעים מי קרא לו נוח, הוא כבר אמר כאן איזה נבואה. הוא כבר ראה ברוח קודשו שנוח עתיד לייצר מחרשה, ובתקופתו של נוח עתיד להיות, האדמה לא מוציאה קוצים, אז לכן הוא קרא לו נוח. בסדר, הולך. כן, יש כזה גם כשאומרים שמקבלים אותו בנבואה. בהחלט. אני לא חולק עליך, יש אמרה כזאת. טוב, אז אם ככה, אז תגיד לי מה השם ההללל אומר בנבואה? ארפחשד למשל, מה אומר לך? בנבואה? קינן? אומר משהו. זה ודאי שזה אומר בנבואה, אבל השאלה מה זה אומר? אם היו קוראים לו נוח ואתה לא יודע למה. קוראים לו נוח, יש לך תגיד, מה הנבואה, למה קיבל נוח? מה היית אומר? כי הוא נוח. אין לך סיבה. נכון שההורים מקבלים בנבואה, אבל מה זה אומר? צריך להגיד למשמעות. אם אין לזה שום משמעות, אז צריך לדעת מה מונח בזה. טוב. כן. אלא מתי הוא קרא לו? בגיל מה 300? מה? בסדר, מתי זה היה? בימה אחת 17, אולי אלף, אולי זה היה 700. אני לא יודע, יש אופציה. זה יכול להיות שהוא עשה את המחרשה בגיל 300. אז הוא קרא לו אז נוח, אני לא חולק עליך. אני אומר, טוב, מה היא בן עזרא? מה הוא? גם משה רבנו יבוא ממנו. נו, אז למה אתה קורא לו נוח? אברהם אבינו עשה נוח להשם? מה שונה ביצחק אבינו? מה הבנתי? מה אתה רוצה להוציא מזה? הכל יצא ממנו, לא? הכל יצא ממנו, כולם בני נוח. נוח בגלל שיצא ממנו כיסא נוח, לא? מה זה נוח? טוב, רבותיי, בוא נלך ננסה להבין את הדברים, כי הדברים הם מאוד מאוד עמוקים. בא כאן אבן עזרא ואומר דבר פשוט מאוד, למך היה נביא. זהו. פתרת את הבעיה, למך היה נביא וקרא לו בן, אומר רש"י, שממנו נבנה העולם. הוא כבר ראה שהעולם עתיד להיחרב ועתיד להיבנות עולם חדש, והוא היה נביא. והוא ראה שנוח עתיד לייצר מחרשה, מתי זה אני לא יודע, בעוד 100 שנה, בעוד 50 שנה, והוא ידע שברגע שיש נוח, האדמה תפסיק להוציא קוצים ודרדרים. אז גם זה הוא ידע, ברוך השם. אומר כאן אבן עזרא, פשוט מאוד. זה ינחמנו שידע על ידי אדם, כי נביא היה. כך אומר בנו אבן עזרא. בא ספורנו ואומר, לא, מה שנאמר כאן, זה ינחמנו מעשינו מצבון ידינו, זו תפילה. הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, הלוואי, והילד הזה שנולד לי עכשיו ינחם אותנו מעשינו מצבון ידינו. למה? כי הם היו חורשים עם הידיים, לא היה כלי עבודה, היו חורשים עם הידיים, והיה קשה להם לחרוש עם הידיים. ועבודת כפיים מאוד מפרכת, אז הם פנו לקדוש ברוך הוא, אבא שלו נולד ללמך הילד, אמר ריבונו של עולם, הלוואי כבר שיפסק העבודה הזאת באדמה, שהילד הזה יביא לנו נחמה, מלשון תפילה. בא הרשב"ם ואומר כאן דבר חידוש עצום, שנוח היה הילד הראשון שנולד אחרי מיתת אדם הראשון. פלא מופלא מה שכתוב כאן ברשב"ם, וראיתי שגם החזקוני הולך באותו דרך, זה לא מסתדר לי הדבר הזה. כי לא יכול להיות שבמשך כל כך הרבה שנים לא נולדו ילדים. זה דבר שנראה לי מופקע לחלוטין. רבותיי, מה הפער? תראו מה שהוא כותב, שזה היה ראשון לנולדים אחר מיתת אדם הראשון. ולכן כהן נוח אמר יהי רצון שיתקן זה עיוותו של זה. הוא פנה לקדוש ברוך הוא, הלוואי שזה הקטן יתקן את מה שהגדול תיקן. אז קלקל. רבותיי, כמה שנים חלפו ממיתת אדם הראשון עד נוח? מה? מיתת אדם הראשון, מהרגע שהאדם הראשון נפטר
עד הרגע שנוח נולד. מאה עשרים ושש שנים. חשבון מאוד פשוט. נוח נולד בשנת 1056 שנה לבריאת העולם, נכון? מאיפה אני יודע? כי נוח נכנס לתיבה, בן כמה הוא היה? 600. והמבול התחיל ב-1656 שנה לבריאת העולם. אז מתי הוא נולד? ב-1056. האדם הראשון מתי נפטר? 930. מה הפער 930 מ-1056? כמה זה? 126, זה החשבון. אומר לנו הרשב"ם, הוא הראשון שנולד אחרי פטירת אדם הראשון. דיינו, חלפו 126 שנה, לא נולד אף אחד. מעניין הישועה היה סגור לשיפוצים. מה זה, לא נולד אף אחד 126 שנה? איפה כל האנשים פה שילדו בנים ובנות 126 שנה לא ילדו? איפה חנוך, איפה מתושלח, איפה ירד, איפה אנוש, איפה קינן, איפה כולם? אף אחד לא ילד, אבל ככה אומר הרשב"ם, ואותו דבר החזקוני. טוב, אז למדנו דבר אחד, על פי דעה אחת למח היה נביא, על פי הרבן עובדיה ספורנו הוא התפלל, יש לך שתי שיטות. מה? ומי לפניו שנולד מהול? לא, זה לא כתוב שהוא הראשון שנולד מהול. לא, האדם הראשון נברא מהול. אבל הוא לא אומר את זה. הוא לא אומר את זה. אני רוצה לקרוא לך מה שהוא כותב. זה היה ראשון לנולדים אחר מיתת אדם. ראשון לנולדים אחרי מיתת אדם. הוא לא אומר ראשון למהולים אחרי אדם הראשון, הוא אומר ראשון לנולדים. זה מה שכתוב כאן. ואותו דבר רבנו החזקוני, אותו דבר. טוב, בא המדרש, המדרש נמצא בילקו שימויני, ונתן לנו פשט מאיפה ידעו. הוא אומר הילקו שימויני רמז ממזיין, רמז ממדלת. ויקרא את שמו נוח למור זה ינחמנו מעשינו מעיצבון ידינו. מיין היה יודע? שואל המדרש, וכי נביא היה? מאיפה הוא יודע? הוא היה נביא? המדרש שואל. אבן עזרא אומר נביא, מאיפה הוא יודע? אמר רבי שמעון בן יהוצדק, למודים היו, שבשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, ארורה אדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך, אמר אדם הראשון, ריבונו של עולם, עד מתי? עד מתי קוץ ודרדר תצמיח לך? עד מתי ארורה אדמה בעבורך? עד מתי זה יהיה? אני אמות, זה ייפסק? אמר לה הקדוש ברוך הוא לא. כשיוולד אדם הראשון שיהיה מהול, אז ייפסק הקללה. עד שיפסק אדם הראשון שנולד, יהיה מהול, אז ייפסק הקללה. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, כיוון שנולד נוח והוא נולד מהול, הבינו שתיפסק הקללה. אז לכן אומרת לנו התורה, ויולד בן, ויקרא את שמו נוח, זה יהיה נחמנו, מעשינו מצבון ידינו, מאיפה ידע? כי הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון שמה? תדע לך שעתיד להיוולד אדם אחד שיהיה מהול, הראשון שיוולד מהול, שם ייפסק התופעה הזאת של קוץ ודרדר תצמיח לה. ברגע שהוא נולד כשהוא מהול, אז הוא ידע. עד כאן הדברים שכותב המדרש ילקוט שמעוני. באים כאן הפרשים ואומרים תשובה נפלאה, כן, עוד תשובה. התשובה, אמר אותה מקודם, כולם הולכים באותו קו. בספר מדרש אבקיר, פענח רזה, פירוש הראש על התורה בשם רב יהודה החסיד, אומרים המפרשים שהבן אדם הראשון שנברא בחילוק אצבעות היה נוח. זאת אומרת 1056 שנה כל מי שנולד היו לו אצבעות מחוברות. הוא נולד כמו שופל של טרקטור, היה לו כזה, לא היה מתקפל, כמו ברווז, היה חיבור בין האצבעות. הראשון שנולד עם חילוק אצבעות, מי היה? היה נוח. יופי, עד כאן הדברים שכתוב. כי לא היו צריכים לעבוד את האדמה, ונוח נולד עם חילוק אצבעות, מזה הבין למח שיש זה, פירוש הדבר, יגיע נחמה על האדמה, אז יגיע חילוק אצבעות, יופי. כמובן שנולד ילד כזה, כולם נכנסים ללחץ, אם זה דפקט אולי, לא ילך לו בשידוכים, מה יכול להיות? נולד עם חילוק אצבעות, הראשון שנולד עם חלוקת אצבעות. טוב, רבותיי, מה? האדם הראשון לא היה? האדם הראשון היה לו כף מחוברת. כף מחוברת, הראשון שנולד עם חילוק אצבעות היה נוח. טוב, בא הספר יערות דבש ואומר אם זה תירוץ נפלא, באמת, הרבה זמן לא ראיתי כזה רעיון מבריק. קראנו בשבוע שעבר שהיה אחד שהיה מומחה לנגינה, איך קראו לו? יובל. יובל, על מה ניגן יובל? על כינור. כינור ו? תוגה.
הוא גב. יופי. שואל הספר יערות דבש, ולמה הוא לא ניגל על נבל? נבל יותר יפה מאשר כינור והוא גב, לא? העלו בנבל ובכינור. נבל קודם, אומרים חז"ל, ולמה נקרא שמו נבל? שמנבל את שאר הכלים, כך כתוב בירושלמי. מול הנבל כל הכלים הוא עין אפס, אז למה הוא לא ניגן על נבל? כך שואל הירות דבש. אומר הירות דבש, הוא לא יכל לנגן על נבל. למה? כי לא היה לו אצבעות. אם לא היה לו אצבעות, הוא לא יכול לפרוט על המטרים. בכינור אתה צריך להחזיק את המטטה, ולהחזיק אותו ככה, ולנגב עם המטטה את המטרים. שם אתה לא צריך לצחוץ על כל אחד בנפרד, אתה יכול ללחוץ עם כל האצבעות ביחד. אז זה לא בעיה. כאן עיקר העבודה זה לפרוט על המטרים. צריך לפרוט על המטרים, אתה לא יכול. לכן הוא לא ניגן על עוגב, על נבל, רק על כינור ועוגב. אבל בכינור גם לוחצים על המטרים. אז הוא אומר, זה אתה יכול ללחוץ עם כולם ביחד. כולם ביחד. אם היו מחוברים, אתה יכול. אבל לנגן, אתה צריך לנגן על זה פה וזה פה. צריך לנגן על המטרים, זה קשה. טוב, כך אומר יערות דבש, חלק א', אות י' א'. בא יערות דבש ואומר דבר נפלא. רבותיי, כמה מרגש, פעמים אתה לומד גמרא כל כך הרבה פעמים, והפעם אתה לא עולה על הדבר הזה. אומר היערות דבש, ישנה גמרא כתובו דפי, כולנו מכירים את הגמרא. אומר את הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא עשה את האצבעות של האדם משופעות? למה? אם תשמע דבר לא טוב, אומר את הגמרא, תשים, זה בדיוק תואם, האצבע שלך תואמת לחור של האוזן. נכון? כך אומר את הגמרא. הכלי יקר כותב את זה בפרשת כי תצא, ויתת תהיה לך על הזניך. זאת אומרת, היתת שים על האוזניים, זה האצבעות שמשופעות. כך כותב הכלי יקר. טוב, שואל היערות דבש, שאלה מאוד יפה. הוא אומר, תגיד, למה האף שלך הוא הולך ככה לכיוון למטה? הוא אומר, למה שלא ילך לכיוון למעלה? ולמה שהחורים לא יהיה מלמעלה? מה דעתכם על הרעיון הזה? למה חזר, הגשם שלא ייכנס? הקדוש ברוך הוא היה עושה מטריה שם. לא בעיה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. הוא שואל, למה הגמרא לא שואלת למה אף הולך באלכסון? הגמרא מבינה למה אף הולך באלכסון. אתה יודע למה זה הולך באלכסון? ככה. נכון? למה קדוש ברוך הוא שם שתי עיניים במרכז? למה לא אחד מקדימה, אחד מאחורה? למה? ככה. בדיוק ככה. ולמה קדוש ברוך הוא עשה אף עם שני חורים? ככה. כי ככה הוא החליט. ולמה לעשות פה עם שני מחסומים? ככה. אז שם הגמרא אומרת שתי מחסומים, כדי שהאדם לא יפעיל את הפה שלו, את הלשון, כל כך מהר. נו, ולמה אוזניים בשני צדדים, למה לא אחד פה, אחד פה? ככה הוא עשה, מה אתה שואל שאלות? אז מה הגמרא יוצאת מגדרה פתאום לשאול, למה אצבעות משופעות? מה השאלה? ולמה יש כבד אחד וקורקבן אחד ושתי כליות? אתה יודע למה? ולמה המעיים זה 60 מטר? אתה כן יודע. ככה החליט היצרן, מה אתה שואל שאלות? בא הגמרא שואלת, למה האצבעות משופעות? איזה מין שאלה הזאת? ככה. אומר היערות דבש, הקדוש ברוך הוא בתחילת הבריאה ברא את האדם עם אצבעות מחוברות. אף אחד לא שאל למה הוא עשה איזה מחוברות מסוברות. למה? כי ככה הוא החליט. הזכרנו בשבוע שעבר, כי מי האדם שיערר אחר המלך? מישהו יש לו שאלות למה הוא ברא? ככה הוא החליט, וזה מה שהוא עשה. אבל באה הגמרא, אומר רבי יונתן אבי שיטס, באה הגמרא ואומרת, היות והקדוש ברוך הוא החליט לחלק את האצבעות, כמו שלא היה בששת ימי בראשית, שואלת הגמרא, למה עשה את זה משופע? אם כבר הוא הפריד אותם, זה הרי שינוי תוכנית. הקדוש ברוך הוא שינה את התוכנית כמו שהיה. שואלת הגמרא, למה הוא עשה את זה משופעות? שיהיה כולם כמו הבוהן, יהיה הדבר אחיד. למה צריך להיות כאן עבה ונהיה רך? אומרת הגמרא, פשוט מאוד. כי חטא אדם הראשון מה היה? על ידי מה? שמיעה. האישה שמע בקול הנחש, והאדם הראשון שמע בקול אשתו. אז הכל התחיל מהאוזניים. למה? אומר הספר יערות דבש, לכל דבר עשה הקדוש ברוך הוא חסמים. למה? אם אתה לא רוצה לראות מראה אסור, מה אתה עושה? סוגר את העיניים. אם אתה לא רוצה להריח, מה אתה עושה? סותם את האף. אתה לא צריך לאטום את האף עם ידיים, נכון? מה אתה עושה? אתה לא נושם באותו רגע, אתה נושם מהפה, לא מהאף, אז אתה לא מריח, אתה סירחון. אתה לא צריך להריח את הריח של עבודה זרה. אתה הולך הלאה, מקסימום, אתה אוטם את האף. פה, יש לך סגירה, אתה סוגר, זהו, סגור. אוזניים זה הדבר היחיד שאתה לא יכול לא לשמוע. אתה יכול לא לשמוע? אתה לא יכול לא לשמוע, אפילו תרצה לא לשמוע, אתה לא יכול. אלא מה, תיקח את השופל הזה, תעשה ככה. אם האצבעות שלך מחוברות, אתה לא יכול לסתום אותם הרמטית. מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לסגור אותם ככה, זה המקסימום שאתה יכול לעשות. אתה יכול לעשות ככה, אבל זה לא אוטם אותו לגמרי. אמר הקדוש ברוך הוא, היות והאדם נברא, וכשהוא נברא, הוא נברא בלי אטימה לאוזניים,
עכשיו שאני מחלק את האצבעות, אני כבר אעשה את זה בצורה של יתדות, שיהיה לך פקק לאוזן. לכן הגמרא שואלת דווקא על האוזניים. לכן אומרת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא עשה אצבעות כיתדות? כי השאלה באה רק בגלל העניין הזה. עד כאן הדברים שאומר הספר יערות דבש, רעיון יפהפה. טוב, רבותיי, אנחנו בעזרת השם רוצים להמשיך הלאה, רק יש לנו כאן דבר אחד. בא הצרור המור, ואומר הצרור המור, ויקרא כתוב שנולד לו בן. אתה יודע מי קרא לו את השם שלו? וכאן הוא פשוט עונה על התשובה באופן נפלא. ויחי למר 280 שנה ומעט שנה ויולד בן. מי קרא לו את השם? אומר הספר צרור המור, והאמת היא שראיתי את זה אתמול בזוהר, כתוב בזוהר שמתושלח אמר ללמך אל תיתן לו שם. אל תיתן לו שם. תשאיר אותו בלי שם. איך תקרא לו שאתה תרצה שיפסיק לקרוא לאכול, יפסיק לפקוד? תקרא לו מותק. אל תקרא לו שם. למה? הוא אומר, אתה יודע למה? כותב הראש, אותו דבר החזקוני והמקור לזה בזוהר. הוא אומר, אתה יודע למה? מתושלח נתן עצה ללמך שלא ימהר לקרוא לו שם. לפי שאנשי הדור מחשפים היו, והיו מחשפים אותו אם ידעו שמו. אז לכן לא קרא לו שם. אז מי קרא לו שם? ויקרא שמו נוח למור. הוא אומר, הצרור המור, איתה במדרש, הקדוש ברוך הוא קרא לו שם. השם נוח זה שם שהקדוש ברוך הוא קרא לו. זה שם, אם ככה אין לך שאלה, אין לך שאלה, מה הקשר? בין זה ינחמנו, מעשינו מצבון ידינו. הקדוש ברוך הוא בדי ידע שתבוא נחמה בתקופתו. אז מי קרא לו את השם? את השם קרא לו הקדוש ברוך הוא, אומר צרור המור. לכן כתוב, ויקרא שמו נוח, הקדוש ברוך הוא קרא לו את השם. רבותיי, למדנו מכאן שני יסודות שנצטרך אותם בהמשך. האחד, נוח נולד מהול, ושניים, מי קרא לו את השם? הקדוש ברוך הוא. טוב. רבותיי, אני ממשיך הלאה, אבל כאן אני צריך את העזרה שלכם. אומרת התורה בשבוע שעבר, אומרת התורה. ויחי נוח, בואו נקרא את הפסוקים, אומרת התורה, ויולד נוח שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת. נכון? כך אומרת התורה. רבותיי, למה מופיע שם ראשונה? למה שם ראשון? יפת היה הגדול. חשוב. חשוב, אומר רשי. למה הוא חשוב? למה הוא חשוב? אומר כאן רשי, אתה יודע למה הוא חשוב? שהוא צדיק ונולד כשהוא מהול, שאברהם יצא ממנו. מביא כאן המדרש, אתה יודע למה הוא ראשון? הוא ראשון א' כל כך היה צדיק, שניים הוא נולד מהול, ושלוש, אברהם יצא ממנו. יופי. אז יש לך כאן תשובה. במדרש כתוב עוד דבר, הוא גם היה כהן, שנאמר, כתוב, מלכי צדך מלך שלם, הוא כהן לאל עליון, וחוץ מזה גם בית המקדש נבנה בתחומו. אם בית המקדש נבנה בתחומו, אז יש לך פה כמה דברים שהיה לשם בנוח. טוב, רבותיי, אומרת התורה, הקדוש ברוך הוא ראה כמה אנשים חוטאים, ויאמר השם לא ידעו נוחי באדם לעולם בשגם ובשר וכו' וכו', וירא השם. כי רבה ראת האדם בארץ וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום, וינחם השם כי עשה את האדם בארץ והתעצב ליבו. ויאמר השם אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתי. ונוח מצא חן בעיני השם. עד כאן הפסוקים. יופי. רבותיי, לפני שנמשיך הלאה אני רוצה לשאול שאלה, אולי הצדיקים הקדושים פה יענו לי תשובה. מה רבנו? מה? בשגגה, אבל זה לא נוגע עכשיו. בשגם, גימטריה משה, גמרא בחול, ניקוף למטל. טוב, רבותיי, ונוח מצא חן בעיני השם. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. מי שיכול להסביר לי מה זה חן? מלשון חינם? חינם. כשאתה אומר על מישהו, תשמע, יש לו חן. מה, הוא בחינם? לא. מה זה חן? תסביר לי, ההוא יש לו חן. אי אפשר להסביר את זה, לכן זה בחינם. או, אי אפשר להסביר את זה. לא. נוח? נוח הפוך, בסדר, כתוב בחז"ל שנקרא נוח על שם החן, בסדר גמור. מה זה חן? חן זה הערת פנים. יפה מאוד. אתה יכול לתת לי פה מבין ה-200 אנשים, מי יש לו פה הערת פנים? אז אני רוצה לשאול אותך, אתה אומר כל יום שלוש פעמים ביום, כי באור פניך נתת לנו השם אלוקינו, תורת חיים, לא כתוב, כתוב בפסוק, שים שלום טובה לך, חן בחסד ורחמים. מה זה חן? חן, בסדר, אני שואל אותך מה זה חן, אתה יודע מה זה חן? איך מוצאים חן? נוחות. מה? נוחות. נוחות? אתה נוח לבן אדם כאילו, אתה עובר עולם.
נוח לבריות? זה הכוונה לנוח? אז כבונו, בוא תסביר לי מה אמרתי היום בברכת המזון. אזן את העולם כולו בטובו, בחן ובחסד וברחמים. מה, הלחם היה נוח לבריות? זה חן ובחסד ורחמים. זה הקבשה. ושבוך הוא זן את העולם כולו בחן ובחסד ורחמים. זה נקרא חן. שהוא נוח לבריות. בצורה נעימה, לא בצורה בזורה. בהחלט, אני לא חולק עליך. בצורה נעימה, אבל תסביר לי. חן, אומרים חזה, אתה יודע מה זה ברכת המזון חן? שהקדוש ברוך הוא נתן לה כל כך הרבה צבעים, לירקות ולפירות, זה החן שיש כאן. זה החן. שיש לך מלפפון ירוק וגזר כתום, והבטיח ירוק מבחוץ ואדום מבפנים, וקלמנטינה בצבע כזה, ושמונה סוגים של פלפל, אדום וברוד, וצהוב וברונזה, ובצל, ובצל יבש, ובצל יוצר... הרב, שאלתי אותך שאלה, אתה יכול להדביר לי מה זה חן? הבנתי, שמעתי, פעם קודם, אתה לא שינית שום דבר, הערת פנים אמרת לפני זה. אז אני רוצה אבל להבין מה זה, שאני מבקש מהקדוש ברוך הוא שים שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. חן זה לא רחמים, חן אם זה רחמים, אז היית אומר רחמים וחסד ורחמים, אתה לא חוזר על אותו דבר, מה זה חן? אתה עומד לכהן ואומר, ויחונקה, מה זה ויחונקה? ייתן לך חן. מה אתה, מה זה ייתן לך חן? ייתן לך בחינם? מה זה חן? נו, כולם יגיד תשובות יפות, אולי דרך גמרא, אתם תסבירו לי זה עוד יותר טוב. אומרת הגמרא, מסכת סוטה דף ממזיין, שלושה חינותן. כן, גמרא סוטה ממזיין, שלושה חינותן. מה הם החינות? חן אישה על בעלה, חן מקום על יושביו, חן מקח על מקחו. אתם יכולים להסביר את זה? חן אישה על בעלה. אתה יכול להסביר מה זה חן אישה על בעלה? מה? עושה לו נחת? יפה בעיניו, יופי. אתה מה, מה אתה בא, אישה ברוך השם, בא לקח אותה לאישה, הוא אומר, איזה אישה ברוך השם, זכיתי ברוך השם, חבל על הזמן, איזה מתנה קיבלתי. אתה אחרי זה מביא אותה לשבת לבני ברק, אתה רואה אותה, אתה אומר, באמת חבל על הזמן. באמת חבל על הזמן, הוא צודק? באמת חבל על הזמן. אלא מה, מה פירוש דבר? בעיניך זה חבל על הזמן, בעיניו זה משהו מיוחד. למה משהו מיוחד? מה התשובה? חן, זהו. נכון, כמו לא את חשברוש, כמו אצל סטר, כתוב ותהי אסתר נושא חן, החשברוש לא מצא חן. לא, דווקא שם אני מביא ראיה שחן זה דבר לא מובן. למה לא מובן? כי חז"ל אומרים שאסתר הייתה ירקרוקת. לא, אבל בעיני החשברוש. לא בעיני החשברוש, ותישא חן, כתוב בעיני כל רואיה. מה אכפת לי החשברוש? בעיני כל רואיה, כל אחד שראה אותה מצא חן בעיניו. בת כמה הייתה, אומרים חז"ל? בת 80 הייתה, בת 80 ירקרוקת. חיוורת? חיוורת, כן, ירקרוקת. מה, הצבע לא טוב, מה? איך הצבע לא טוב? חצי צהבת, מה שנקרא. רבותיי, אומר חז"ל, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. מה זה? כן, נושאת חן. אתה יכול לדעת, מה זה נושאת חן? יופי. רבו, חן אישה על בעלה. זה דבר לא מוסבר, למה לא מוסבר? כי הגמרא עצמה מביאה מחלוקת. הגמרא מביאה מחלוקת, מסכת כתובות דף י"ז, שאתה רוקד לפני הכלה, מה אתה אומר? בית הלל אומרים, כלה נאה וחסודה. אמרו להם בית שמאי בית הלל, כתוב בתורה, מדבר שקר תרחק. איך אתה יכול לשקר? איך אתה יכול לשקר? ואם היא לא נאה וחסודה? מה? אתה יכול לשקר? והתורה אמרה, מדבר שקר תרחק. נו, איך אתה יכול לשקר? אולי היא סומה, אולי היא חיגרת. מה אתה אומר עליה? הולכת ככה, תגיד, וואו, איזה משהו מציאה מצאת. מה? מה אתה משקר? לכן מה אומרים חז"ל? תגיד לו מה שאתה אומר, שמה, במצב שלך מצאת לא רע. תגיד לו את האמת, מה? מה זה חן? אומרים חז"ל, חן אישה על בעלה. יופי, חן אישה על בעלה. חן מקום על יושביו. זה, רבותיי, אתם יכולים להסביר? אנשים גרים בז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי, לא יחליפו את הדירה שלהם בחיים. בחיים, אתה אומר, תגיד, איך אתה גר פה? אין מקום יותר טוב מזה. אומר לו, למה? 24/7 אמבולנסים, כל הזמן. הלוך חזור, כל הזמן אקשן, אוטובוסים, רכבת קלה, רכבת כבדה, נפל השלטר בשבת, אתה יורד 8 אריתראים על הכביש. אתה מעלה אותם, לא צריך לחפש איזה פיליפיני באיזה בית, הכל זמין. רכבת קלה, הכל זורם, ברוך השם, אתה נותן לילדים לאכול בחלון, 2 דקות אתה דוחף, חצי מנה גרבר. עושים אבא, אמבולנס בא וזה בפנים, ברוך השם. ברבי עקיבא אתה מחכה 3/4 שעה שבא אמבולנס, פה הכל זמין, ברוך השם. אתה שם חולצה בחוץ, חולצה לבנה, 15 דקות קבל שחור, לא צריך להוציא אותו לצביעה אפילו. אחלה מקום שבעולם.
אתה מבין את זה? אין מקום על יושביו. אל תשאל שאלות, תיקח אותו, שים אותו בכפר שמריה, הוא מתאבד. הוא מתאבד, למה? מה זה השקט הזה? ציפורים, דשת, שהוא אומר, בסקולה יש אותו רעש, מה? תביא אקשנו, צריך אמבולנסים, צריך מכבי אש, ירוס, מה? איפה הבאת אותו? מה אתה מביא? טוב. רבותיי, חן מקח על מקחו. לא ככה? אחד קונה משהו, מבסוט מהקנייה שלו. מה קנית, דוד? הוא אומר, קניתי, הייתי בזה, בגלריה ביפו, קניתי תמונה. מה אתה אומר, איזה תמונה? מוציא לו את התמונה, התמונה של נעל. כמה שילמת על הנעל? 2,000 שקל, לא? 2,000 שקל על נעל. אתה בסדר, דוד? ב-2,000 שקל אתה קונה 8 זוגות, תדפוק אותם בסלון, כמה שאתה רוצה. אתה יכול לשים אותם במסגרת, למה צריך תמונה? מה אתה מדבר? העומק שבתוכו, אתה רואה את הפרפרזה שבתוכו יוצא מהאורות שבפנים. אתה בסדר, תגיד. בעומק שלו תקנה מגף אחד ארוך. מה אתה מדבר שטויות? אתה יכול להבין מה זה חן? אין לזה הסבר. אומרת הגמרא, חן מקום על יושביו, חן אישה על בעלה, חן מקח על מקחו, אין לך שום הסבר, אל תנסה להסביר. זה דבר לא מובן. לא מובן. זה מוצא חן בעיניו, הוא לא מוצא חן בעיניו, אל תנסה להסביר לי בכלל. ככה זה בעולם. אחד קונה אוטו, זה נספר לכם בדידיה ועובדה. למדתי בכולל, אז אברך אחד קנה שמה אוטו, להשיע את האברכים, רצה להרוויח. את הכסף, קנה אוטו, בן פורת יוסף, קנה לפני 35 שנה, היה סוברו אברכים. אתם יודעים מה זה סוברו אברכים? זה 8 מקומות. זה 5 מקומות, אבל זה אכל שמן אחד על אחד, זאת אומרת, כמו דלק, פחות או יותר. בקיצור, הוא בא לכולל, קנה, כולו מאושר, הגיע ב-8 בבוקר, העביר במשרד הרישוי, חזר, בר 5:55, בדיוק פוגש אותו, אומר, ברוך, תראה איזה אוטו. נכנסתי בפנים, מה אני אגיד לכם, משהו, עשו לו זם שם, חיפוש כזה מיוחד כזה, ושמו לו עץ כזה שמוציא ריח, כזה מין משולש של הרי הלבנון כזה. בקיצור, שמו לו גם קישוטים, ושמו לו וקס על זה, ברוך השם, הכל הבריק, הכל הריח. נכנסתי לאוטו, אומר לי, נו, מה אתה אומר? כמה שילמת? אני אומר לו, 100 פונטים, הוא אמר, 100 לירות. מה 100 לירות? מציאה שבמציאות, שמה, רק האבזורים פה 300 לירות. וואחד מציאה, הוא חייך מאוזן לאוזן, נכנס לסדר, כולו מחוייך, איזה יופי, היה מבסוט, עשה את עסקת חייו, הוא כבר ראה את עצמו, הולך להיות דונלד טראמפ. הוא עשה עסקה, וואחד עסקה. באחד, האברכים יורדים מהכולל, הוא רצה להראות להם את המציאה הגדולה. הוא לוקח אותם הביתה, ונזדהו, נכנסו כמה אברכים לאוטו, נכנסו, אז אחד, וואו, איזה אוטו, וואו, איזה אוטו, כל אחד נכנס, אחד אומר, פתח את המנוע, פתח את המנוע. פותח את המנוע, מרים את המכסה, מסתכל, אומר, תגר אותו, תגיד, אתה דפוק, מה קנית את האוטו הזה? מה קנית את האוטו הזה? אומר לו, למה? שמע, הצעצה של חבר, תעשה וישרים מבפנים. וישרים מבפנים, אומר לו, למה? אומר, למה, בעוד שבוע תגיד, פו, איזה אוטו, מיד שתוכל לנגב את זה. אומר, מה קנית, איזה אוטו? באותו רגע נמחק לו החיוך מהפנים. נמחק לו החיוך מהפנים. אמרתי לו, אותו אברך, לא מבין, מה אכפת לך? מה העסק שלך? הבן אדם קנה, בשביל מה הוא מראה לך את זה? כזה שתגיד לו שזה דפוק, מה, הוא לא יודע שזה דפוק? מה, ב-100 שקל, מה חשבת? הוא קנה רויס רויס, מה חשבת? הוא רוצה שתגיד לו כמה העסקה הייתה טובה וכמה הוא גדול, והוא חוזר הביתה, אומר, שמע, עשיתי 5 אברכים היום, כולם אמרו לי, וואחד עסקה, וואט, שמי, יש לך פה טייקון בבית, הולך להיות משהו רציני. מה, בשביל מה הוא עושה את זה? הגמרא אומרת, אמרו להם בתילה לבית שמי, מה אתה רוצה? אם הוא שואל אותך מה הקלה שלי, תגיד לו נאה וחסודה. למה אומרת הגמרא? לדבריכם אמרו, מי שלקח מקח רע מן השוק, ישפכנו בעיניו או יגנה לו בעיניו. מגיד לו, הקנייה הכי טובה, השידוך הכי טוב שבעולם. שמע, אין דבר יותר טוב מזה. א' א' שבא א', זה מה שחזל רוצים. רבותיי, מה זה נוח מצא חן? נוח מצא חן בעיני השם. איך מקבלים חן? איך מקבלים חן? אתם יודעים איך מקבלים חן? רבותינו מגלים לנו איך מקבלים חן. באו החיים הקדוש, סוף פרשת בראשית, קראנו בשבוע שעבר. יש לך לדעת, כי יש מצוות שתועלתם עם למשוך חן על האדם. יש מצוות שאם אתה מקיים אותם, אתה מושך חן על האדם. איזה מצוות? ג' או ד' מצוות ידועות. זה 3 או 4 מצוות ידועות. נו, איזה? איזה? אנחנו במתח, נכון? אתם יודעים איזה? והשם לא הודיע. אתה צריך לקיים את כל התרי"ג, אולי תפס לך. השם לא הודיע. למה לא הודיע? אתה יודע למה הוא לא הודיע? לטעם שאמרו חז"ל, שירוצו כל העולם לתוליות האלה.
אם הוא יכתוב לך שארבע המצוות האלה מביאות חן, אז תקיים כל הזמן את המצוות האלה. קיים את המצוות, תיגש לראי, תגיד, או, הנה, התחלתי לקבל חן. מוך השם, אתה תקיים את המצוות האלה כדי לקבל חן. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, יש ארבע מצוות שמביאות חן, ואתה לא יודע איזה מצוות מביאות חן. לא ידוע. טוב. בא ספר חרדים, רבי אליעזר הזיקרי, מביא אותו אחידו בנחל קדומים. אני לא ראיתי את רבי אליעזר הזיקרי בפנים, ראיתי את זה באחידו בנחל קדומים. שאומר כך, כל מי שאינו כועס מוצא חן. אחד שלא כועס, מוצא חן. שמה, זה לא בעיה, זה קל לעשות, נכון? תמיד מחייך, כן. או שאתה יכול לא לחייך, אבל לא לכעוס. טוב, זה מה שכתוב. והראיה שכתוב, ונוח מצא חן. נוח מצא חן בין השם, איך הוא מצא חן? כי הוא היה נוח. איך אתה יודע? אותיות נוח, אותיות חן. איך הוא היה חן? כי הוא היה נוח. יופי, אומר ספר חרדים. אם אתה תהיה נוח לבריאות, אתה תקבל חן. לא תתרגש, הנה יש לך פטנט נפלא ביותר. מובא בשם אספסמס, שזה הפירוש הדבר בתהילים. הוצג חן בשפתותיך. מה זה הוצג חן בשפתותיך? לפעמים בן אדם בא לו להוציא איזה מישהו על איזה משפט, אתה רוצה להוציא על איזה... עומד לך כאן, אתה בא לך עכשיו להוציא עליו ככה איזה רציני. ואתה סוגר. מזה שאתה סוגר, אתה מקבל חן. הוצג חן בשפתותיך. שאתה בולם את הפה שלך ואתה לא אומר, כמו שהגמרא אומרת, שכל מי שבולם את עצמו בשעת מריבה, עליו העולם עומד. אז זה, בזה אתה מקבל את החן. בא הספר מנחס עושר, והוא אומר, מצאתי ארבע דברים שמביאים חן. אור החיים אומר שלוש ארבע דברים, הוא לא מביא את אור החיים הקדוש, אבל הוא מצא ארבע דברים שמביאים חן. מה הם? ענווה, תמימות, יראת שמיים ועסק התורה. אלה ארבעה דברים שמביאים חן. ענווה, מאיפה לומדים? אומר שלמה המלך במשלי, לענבים ייתן חן. תמימות, תהילים פי דלת, חן וכבוד ייתן השם, לא ימנע טוב להולכים בתמים. יראת שמיים, גמרא מסכת סוכה, דף ממתת. כל מי שיש עליו חן, בידוע שיש בו יראת שמיים, שנאמר, תהילים קוף ג' וחסד השם מעולם ועד עולם על יראיו. ועסק התוירו, מי שלומד תורה גם כן מקבל חן. מאיפה זה מופיע? הגמרא בכתובות דף עין זין, רבי יוחנן היה מכריז ואומר, היזהרו בזבובים של בעלי רעתן. בעלי רעתן זה אדם שנכנס להם שרץ למוח. אומר רבי זירא, אומר רבי יוחנן, אל תסתובב באזור שלהם, שיהיה לך זבובים. רב זירא לא הביאתי בזיקה, רב זירא לא יושב אפילו ברוח שיוצאת מאותם מקומות. רבי לזר לא אייל באחלה, אומרת הגמרא, לא היה אוכל שם בסביבה שלהם. רב אבי ורב אסי לא הביא אחלי מבייד, ההוא מבואה. הם לא היו אוכלים מביצים שבאו מאותו מקום. אבל אומרת הגמרא, רבי יהושע בן לוי, אבי קוריך בהו ועסיק בתוירו. רבי יהושע בן לוי היה דבוק איתם ועסק בתורה. שנאמר, הילד האבים ויעלת חן, אם חן היא מעלה על עומדיה, גונה לא מגנה, אם מעלה חן היא לא תגן עליו. יוצא, שמה מביא לך חן? אם אתה עוסק בתורה ומלמדה לאחרים, זה מביא לך חן. אומר הספר, מנחס עושר, ענווה, תמימה, סירת שמיים ותוירו. אם ככה תוכל להבין שאותם המידות היו אצל מי? אצל נוח. למה? ענווה, מאיפה אנחנו יודעים שהיה לו? אומר רשי, מסכת עבודה זרה בדף וב, נוח תמים בדרכיו, אומר רשי, ענווה ושפל רוח. תמימות, דכתיב, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. יראת שמיים, את האלוקים יתהלך נוח. מה אומר התרגום? הוא מתרגם, בדחלת ההשם הליך נוח. נוח הלך ביראת שמיים. עסק התוירו, מאיפה אתה יודע שנוח עסק בתורה? כי כתוב מן הבהמה הטהורה, ומן הבהמה אשר עננה תורה. מאיפה אתה יודע מי טהור או לא? מזיקן שלמד נוח תורה. אז היה לנוח גם ענווה, וגם תמימוס, וגם יראת שמיים, וגם עסק התוירו. רבותיי, בתורה הקדושה יש רק עוד אחד שזכה לשם הזה, שהוא מצא חן. מי עוד מצא חן בכל התורה הקדושה? מוישה רבינו היחידי שזכה לתואר חן בתורה הקדושה. מוישה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, כי מצאת חן בעיניי ודעך בשם. אם אלה הפרמטרים שאומר לנו הספר מנחס עושר כדי לקבל חן, יש לך איש יותר מתאים לזה ממוישה רבינו. ענווה ואיש משה
עניו מכל האדם. תמימוס, אומר הקליוקור, מי נקרא תמים? מי שנולד מהול נקרא תמיד. ומוישה רבינו נולד מהול. מאיפה אנחנו יודעים? ותראה אותו כי טוב הוא, אומר חז"ל, מכאן שנולד מהול. יראת שמיים, ואתו ישראל, מה השם אלוקיך שואל מי מוחקים? לאירו, שואלת הגמרא, מה השם אלוקיך? כולו אדם, מה? אומר לך, מה אין? כלפי מוישה, מלתזות רטאים, של מוישה רבינו, יראת שמיים, דבר קטן. תוירו, מוישה קיבל תוירו מסיני, יש לך אחד יותר מתוירו? אז פלא שמוישה רבינו מצא חן, כל אותם פרמטרים שהיה אצל נוח, היה גם אצל מוישה רבינו. טוב, רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה בעזרת השם עכשיו להתחיל את השיעור. מה? כן, לא טוב? מה הבעיה? עד 11, מה אתה בלחץ? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. מה? הוא ידע אבל לא רצה להגיד אותם. שמר על סוד? טוב, רבותיי, מה? כן. שמה? כן, מן הבהמה התורה, מן הבהמה תנה התורה. יכול להיות, אבל מאיפה הוא ידע שאלה באו שבע זה התורה? קדוש ברוך אמר לו, מן הבהמה התורה, מן הבהמה אשר איננה תורה. מאיפה הוא ידע לזהות? יכול להיות שהגיעו פילים 20, רק הוא הכניס 2-2. אין לנו מידע. אבל חז"ל אומרים, מזה שהוא ידע שיש שבע באו, מזה הוא ידע שהם טהורים. טוב, רבותיי, אני רוצה להתחיל ברעיון מאוד נפלא, ואולי קצת לתת זעזוע לכל מה שדיברנו. רבותיי, אמרנו שנוח מצא חן בעיני השם. נכון? כך אמרנו. בחז"ל במדרש כתוב, נוח מצא חן בעיני השם, אומרים חז"ל, אני מקריא לכם חז"ל, ילקוט שמעוני בספר משלי, בפרק למד א', אומר לנו המדרש, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל, שקר הוא חינו של נוח. החן של נוח הוא שקר, אומר המדרש. שמעתם? עד עכשיו, ונוח מצא חן, הראשון שמוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, 1,000 שנים מאז תחילת הבריאה, ועד שמגיע מוישה רבינו, שנת 2448, לא מצא את החן בתורה, ועד הסוף לא מצא את האחד שמצא חן, נוח מצא חן בעיני השם, אומר המדרש, שקר החן והבל היופי, החן של נוח הוא שקר. לא הבנתי. התורה כותבת, נוח מצא חן, אז מה אתה אומר לי, שקר החן והבל היופי? כך כתוב בחז"ל. רבותיי, לא רק ככה, אומרים חז"ל. אתה יודע שנוח, גם הוא היה צריך ללכת במבול. כך אומר המדרש. נוח גם הוא היה צריך ללכת במבול יחד איתם. אלה הדברים שאומר המדרש. אומר רב אבא בר כהנא, מדרש בראשית רבה פרשה כ"ח או ט', אומר רב אבא בר כהנא, כי ניחמתי כי עשיתים ונוח מצא חן, את מה? כי ניחמתי כי עשיתים ונוח מצא חן, אלא אפילו נוח שנשתייר מהם, לא שהיה כדאי, גם הוא היה צריך ללכת ביחד איתם, אלא שמצא חן, זה מה שכתוב כאן. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא כשהוא התחרט שהוא ברא את האדם, גם נוח היה בתוכו, גם הוא לא היה שווה שישאר. אז למה הוא נשאר? אתה יודע למה הוא נשאר? הוא מצא חן, חן זה מתנת חינם, חינם, אין הסבר, זה מתנת חינם, גם הוא היה צריך ללכת ביחד איתם. את זה אתה יכול להבין טוב מאוד עם מה שחז"ל אומרים לנו, שנוח איש צדיק תמים בדורותיו, כי אם היה בדורו של אברום אבינו, לא היה נחשב לכלום. כלום! אומר המדרש, כתוב שקר החן, אז יכול להיות שקר החן, מי שאומר שהוא צדיק, אבל מי שאומר שלא היה נחשב לכלום, אז החן שלו הוא שקר, אומר המדרש. הכתוב מצא חן, שקר, אומר המדרש. מה נעשה כאן, רבותיי? כדי להבין את יסודם של דברים, בואו נלמד מדרש. המדרש מופיע בבראשית רבה, פרשה חוו עוד וו. אומר רב חנינא בר פפא, אפילו נויח שנשתייר מהם לא היה כדאי, אז למה הוא נשאר? אלא שצפה הקדוש ברוך הוא שעתיד לעמוד משה ממנו, שנאמר בשגם ובשר, בשגם זה מוישה, דחוש בנדדינו כחוש בנדדין, בשגם 345 ומוישה 345. פירוש הדבר, אומר המדרש, אתה יודע למה הוא זכה להישאר? גם הוא היה צריך ללכת במבול, גם הוא, שהקדוש ברוך הוא ניחם על האדם, הוא ניחם גם על נוח. אדם הוא נשאר כדי שיצא ממנו מוישה רבינו, כי ראה הקדוש ברוך הוא שעתיד משה רבינו לצאת ממנו, לכן הוא השאיר אותו. אתה קורא את המדרש הזה וחוטף חלחלה. רש"י הקדוש כותב, למה התורה הקדימה את שם תחילה?
נוח ילד שלושה בנים, את שם, את חם ואת יפת. למה התחיל עם שם תחילה? מה התשובה? כי שם, כי שם נולד מהול, והיה צדיק, ויצא מנו אברהם אבינו, וחוץ מזה היה כהן עליון, וחוץ מזה נבנה בית המקדש בתחומו. הוא אומר המדרש, אתה יודע למה הוא ניצל? כי יצא ממנו מוישה. מה קשור מוישה? עד מוישה רבנו יש לך עוד שש דורות, אברהם, יצחק, יעקב, לוי, אמרם, משה. מה קפצת למוישה? ניצל מנוח, עד שתגיע לנוח יש לך, עד שתגיע למוישה רבנו לך שש דורות. הרי שם מופיע תחילה, למה? כי יצא ממנו אברהם אבינו. למה קפצת למוישה רבנו? כל מה שנולד, כל מה שניצל נוח, אומר המדרש, בגלל משה רבנו. מה אתה רוצה ממשה רבנו? רבותיי, מה מה? בגלל משה רבנו, כן. כולם צריכים להתחבר למשה רבנו. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללכת הלאה. בואו תראו איך שחזל הקדושים עושים לינקג' כל הזמן בין משה רבנו לבין נוח. כל הזמן. כמו שמצאת במשנה באבות, מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע, אף על פי שהם בכלל לא ברי פלוקתא, כי בלעם היה בתקופתו של מוישה רבינו, מה הוא שייך לאברהם אבינו? אבל אומרת המשנה, בוא תראה מה ההבדל בין בלעם לבין אברהם אבינו, תלמידיו של בלעם. אותו דבר עושים חז"ל כל הזמן, השוואה בין מי? בין נוח לבין מוישה. איפה זה מופיע? אומרת התורה, ויחל נוח איש האדמה והייתה כרם. אומר המדרש רבי בריש ישראל למד ווב, אומר רב רכיה, חביב מוישה מנוח. משה יותר חביב מנוח. למה? נוח, מי שנקרא צדיק, נקרא איש, נקרא איש אדמה. בתחילת הפרשה קראנו איך קוראים לו, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. כשהוא גומר את הפרשה, מה כתוב? ויחל נוח איש אדמה. מאיש צדיק תמים הפך להיות איש אדמה. אבל מוישה רבינו, שהוא מופיע לראשונה בתורה בפרשה שמויס, איך קוראים לו? מצרי. איש מצרי צילנו מיד הרועים וגם דלו דלה לנו. מה קראנו רק לפני שבועיים בשמחת תורה? וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים. אומר המדרש, מוישה רבינו מתחיל בתור איש מצרי ומסיים בתור איש אלוקים. נוח מתחיל בתור איש צדיק וגומר בתור איש אדמה. תראה את הפער. פירוש הדבר, חזל שמים על המשקל שניים, את מוישה רבינו ואת נוח, שניהם על המשקל. רבותיי, אתם רוצים לראות עוד דבר? נוח היה בטבע ומשה היה בטבע. וחזל עושים חשבון, מה ההבדל בין טבעת נוח לטבעתו של משה רבינו? שואל רש"י, למה הטבע של משה רבינו היה זפת מבפנים ומבחוץ, והטבע של מוישה היה רק זפת מבחוץ ולא מבפנים? אומרים חז"ל שתי תשובות, אחד, כדי שלא יריח אותו צדיק, ושתיים, כי נוח היה בדור שהמים היו שוצפים וגועשים והיו חמים, אבל מוישה רבנו היה בפלס, היה בביאור, שם אין סיכוי, אתה יכול לשים אותו גם בגיגית, זה לא, אז לכן שמו רק זפת מבחוץ. רבותיי, כמה זמן לקח לנוח לבנות את התיבה? למה 120 שנה? לוקח כל כך הרבה זמן לבנות תיבה? מה? להתרות באנשים, כל מי שיעבור שם יגיד לו, נוח, מה אתה עושה? בונה תיבה. כמה זמן לקוח לנוח את התיבה? כמה לקח לו? 120 שנה? 120 שנה מהרגע שהוא שם? או, כתוב בחז"ל שהוא שתל עצים. מהרגע ששתל את העצים עד שבנה את התיבה, זה לקח 120 שנה. למה 120 שנה? למה לא 137? למה לא 100 פלוס מע"מ? מה זה מהמספר הזה? 120 שנה. אומרים חז"ל כשנותיו של מוישה רבינו. אתה יכול להסביר לי מה הקשר בין 120 שנה שנות סוף למוישה רבינו לזמן שהוא בונה תיבה? אומרים חז"ל פשוט מאוד, הוא בנה 120 שנה. אומרים חז"ל, אתה יודע למה הוא בנה 120 שנה? כדי להתחבר למוישה רבינו, כך כתוב בחז"ל, שנאמר בשגם הוא בשר, והוא אמר 120 שנה, בשגם זה מוישה רבינו. אז שוב פעם מוישה רבינו. רבותיי, רוצים עוד ראייה? מוישה רבינו נולד מהול, שנאמר ותרא אותו כי טוב הוא, והראשון שנולד מהול אחרי האדם הראשון, מי היה? נוח. אז הוא גם נולד מהול, יופי. מי קרא את השם של נוח על פי מה שאומר סור המור? הקדוש ברוך הוא, שנאמר ויקרא את שמו נוח. מי קרא את השם מוישה? תשע שמות נתנו להורים שלו, יקותיאל ואביסוחו וגדור ומה שאתם רוצים, ומכל התשע שמות שם אחד נבחר. איזה שם? מוישה. מי נתן לו את השם? בתיה. הבת של מי היא? של יה, של הקדוש ברוך הוא.
עד של נוח נתן לקדוש ברוך הוא, ושל בתיה, הבת של הקדוש ברוך הוא, היא נותנת לו את השם. אז מצאת עוד חיבור אחד שיש לך, ברוך השם. רבותיי, עד כאן יש לנו ברוך השם מספיק חיבורים למשה רבינו. אנחנו בעזרת השם רוצים עכשיו להתחבר לגמרי. רבותיי, כמה פעמים כתוב בתורה שנוח מצא חן? כמה פעמים כתוב שנוח מצא חן? אחד. נוח מצא חן. יופי. רבותיי, כמה פעמים כתוב בתורה חן? חן, חן, בתורה, מילה חן. פעמיים. פעמיים חן כתוב בתורה. מי בראשית ברא עד לעיני כל ישראל, פעמיים. מה? עד שלוש. שלוש זה הכל, זה מה שמצאת. ויתן השם את חן העם בעיני מצרים והשילום. יופי, מצאת אחד. ונתתי את חן העם בעיני מצרים, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים. רק על זה כתוב שלוש פעמים. בסדר גמור. יוסף פונה לפרעה ואומר, אם נא מצאתי חן בעיניכם. אם נא מצאתי חן בעיניך, אומר יעקב אבינו ליוסף, שים נא ידך תחת ירחי. אומרים הכהנים ליוסף, איך איתנו נמצא חן בעיניך. אז כמה כבר מצאנו? שתיים, שלוש, ארבע, שבע, כמה כבר יש? יש ברוך השם. אברהם אבינו גם, ברוך השם, חסר לך מקומות. נו, אז כמה? אברהם אבינו פונה למלאכים, נקרא את זה בעוד שבועיים, מה אומר להם? הנה נא מצאתי חן בעיניך, נכון? אז גם שם יש רב, ברוך השם יופי. ומה אומר אדון לובון? אומר להם, מה אומר לינקב? אם נא מצאתי חן בעיניך, ניחשתי, ויבחני, השם בגללך. אז יש יותר מפעם, כמה יש? אני לא יודע, אז אני ספרתי 26. יכול להיות שיש יותר, צריך לשאול את הרב גוגל, אני לא יודע. אני ספרתי 26 בקורקודנציה, מצאתי 26 פעמים. רבותיי, דבר אחד אני יכול להגיד לכם. שעל מוישה רבינו כתוב שש פעמים את המילה חן. זה אני יודע. שש פעמים כתוב עליו חן. איפה כתוב? ואתה אמרת ידעתיך בשם, וגם מצאת חן בעיניי. ואתה אם נא מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכך למען אמצא חן בעיניך. פעמיים באותו פסוק. ובמי ודא איפה כי מצאתי חן בעיניך. ויאמר השם אל משה גם את הדבר הזה אשר דיברת עשי כי מצאת חן בעיניי. ודעך בשם. ויאמר אם נא מצאתי חן בעיניך השם ילך להשם בקרבנו. שש פעמים מופיע המילה חן רק אצל מוישה רבינו. מתוך 26 פעמים שמצאתי, שש אצל מוישה רבינו. נו רבותיי, אחד אצל נוח ושש אצל מוישה רבינו. רבותיי, אתם רוצים נקודה מעניינת, תעיר לי הרב לפידוס, דבר המעניין מאוד. תראה איזה יופי. כתוב, אצל נוח מה כתוב? אומרת התורה, וינחם השם כי עשה את האדם בארץ. איך כתוב אצל מוישה רבינו? וינחם השם על הרעה שדיבר לעשות לעמו. אז לא רק חן מצאת, גם נחמה מצאת, לא? אצל נוח מה כתוב בפסוק? החליט הקדוש ברוך הוא מה? להשמיד את כולם. אמחה את האדם אשר מראתי, נכון? מה אומר למוישה? אתה הניחה לי ואכלם. פירוש הדבר, מצאת כאן מכנה משותף בין שניהם. נו, אז בואו ננסה למצוא את המכנה המשותף. רבותיי, שימו לב. אומר המדרש רבד פרשת וזוי סברוכו. בשעה שמשה רבינו עלה למרום, הוא פגש שם את נוח. פגש את נוח, אומר לו נוח למוישה, אני גדול ממך. נוח אומר למוישה גדול, אומר לו משה למה? אני עליתי, נתעליתי, ניצלתי מדור המבול. אומר לו מוישה, ואני תליתי יותר ממך. אתה הצלת את עצמך ולא היה בך כוח להציל את דורך. אני הצלתי את עצמי והצלתי את דורי. שנתחייבו כליה, שנאמר וינחם השם על הרע, אשר דיבר לעשות לעמו. אז אתה הצלת רק את עצמך, אני הצלתי את כל עם ישראל. משל, למה הדבר דומה לשתי ספינות שהיו נוסעות, היו משייטות בים, היו בתוכם שתי קברניטים, הייתה שערה בלב ים. אחד הציל את עצמו ולא הציל את הספינה, ואחד הציל את עצמו ואת הספינה, למי היו מקלסים? שתי ספינות נוסעות, שני רבי חובלים משאירים ככה את הספינה, מה אחד? לא מצליח, מוציא ספירה אחת, ספירת הצלה, קופץ, שיתבע הספינה, מה אכפת לו? אחד נלחם בשיניים להציל אותה, הגיע לחוף מבטחים. מי גדול יותר שואל המדרש? זה שהטביע את הספינה ויצא לבד, או זה שהציל את כל הספינה? אומרים חזל, כך נוח, לא הציל אלא את עצמו, את מי הציל אותו ואת המשפחה שלו. אבל מוישה הציל את עצמו ואת כל דורו. וזהו שנאמר, ואת עלית על כולנה. שקר אכן, שקר חינו של נוח. הוא לא הצליח להציל כלום, רק את עצמו. ואת עלית על כולנה, מוישה רבינו, עלה על הכל. רבותיי, מה אתה שואל?
מה, מה? דוגמה למה? דוגמה למה? דוגמה למה? הרב, אני אקריא לכבודו זוהר. זוהר כבודו מבין זוהר? אני אקרא לכבודו זוהר. אומר הזוהר בפרשת השבוע. בשעה שנוח נעצה מן התיבה, נעמד על פתח התיבה. איך שהוא ראה שהכל העולם חרב, התחיל נוח לבכות. אמר, ריבונו של עולם, אתה רחום? היה לך לרחם על בריותיך. למה אתה לא מרחם? תראה מה קרה. הכל נראה כמו אחרי צונמי. אבנים, חול, דפדי, גולגלות, ידיים, רגליים, אנשים. השם ירחם, תראה מה הולך פה. השם ירחם. ריבונו של עולם, למה לא ריחמת על הבריות? אמר לה הקדוש ברוך הוא, ראי השתיה, רואה שוטש כמותך. עכשיו אתה אומר לי את זה? בזמן שאמרת לך לפני 120 שנה, אמרתי לך, עשה לך תיבת עצי גופר, אני מביא את המבול מים על הארץ, תשחט כל בשר, אשר בו רוח חיים מתחת הארץ, כל אשר בארץ יגבע. אמרתי לך, אמרתי לך, אני הולך להביא מבול, אני הולך להרוג את כולם. מה אמרתי? שאלת אותי שאלה אחת. מה שאלת אותי? ריבונו של עולם, סליחה, מה איתי? מה איתי? אמרתי, אין לך שום בעיה, אתה בוא אל התיבה, אתה ואותך אל ביתך, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא, 121 שנה, 120 שנה אתה בונה תיבה, פעם אחת פנית אליי בתפילה, פעם אחת. ריבונו של עולם, למה אתה הולך להחריב את העולם? ריבונו של עולם, אולי יש 10 צדיקים, אולי 20 צדיקים, אולי 30 צדיקים. אחד, פנית אליי בבקשה? 120 שנה אתה בונה תיבה, כל מי ששואל אותך למה אתה בונה תיבה, הקדוש ברוך הוא הולך להחריב את העולם. הקדוש ברוך הוא החריב את העולם, כולם צחקו עליך. פעם אחת לא עמדת בתפילה, אמרת ריבונו של עולם, למה? למה? אברהם אבינו אמרתי לו, אני הולך להפוך את סדום, והם אנשים רעים וחטאים להשם מאוד. מה אומר אברהם אבינו? אולי 50, אולי 30, אולי 40, אולי 20? מה אתה מבקש? למה? על פחות מ10 הוא לא ביקש, למה? כי בנוח היה רק 8, אז מה יש לו לבקש? עכשיו תאר לעצמך שנוח היה לו 10, היה מחזיר 2 בתשובה, 2 היום, 2 נוספים היה מחזיר בתשובה, היה לו כבר 10, הם היו מניין. הקדוש ברוך הוא המתין כי היה 9, היה את מתושלח, הוא המתין אחרי מותו של מתושלח. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מאשים אותי? אותי אתה אומר לך, רחום, פעם אחת עמדת בתפילה, תרחם על בריאותיך? למי דאגת? לעצמך. אמרת, אני אצעצה, ברוך השם, אחריי המבול. תעשה מה שאתה רוצה, הכל בסדר גמור. אומרים חזל הקדוש ברוך הוא היה טענה עליו. אנחנו אין לנו טענה על נוח, אין מי לדבר על נוח. מה יש לנו לדבר? אבל הקדוש ברוך הוא אומר לו, ראי השתיה, אומר המדרש, שקר אכן. זה לא חן, אחד שדואג לעצמו זה שקר אכן. מוישה רבינו ואת עלית על כולנה. אומר הזוהר, בוא תראה מה מוישה רבינו. בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הרף ממני ואשמידם, ועשה אותך לגוי גדול. מה אמר לו מוישה רבינו? וכי בשביל טובתי, אומר, אני אתן להוציא ממני גוי גדול? חס וחלילה. מה הוא אמר לו? אמר לו מוישה רבינו, אם אתה מוחה להם טוב, אם לא, מחני נא מספרך אשר כתבת, תמחוק אותי. איך הוא נקרא בשם? ראיה מהמנה. זה נקרא רואה נאמן. אומר הזוהר, ויחל משה הפני השם אלוקיו, ויחל מלמד שיתפלל עד שאחזתו כלכלה, אומר הזוהר הקדוש. חכמים אומרים, לא הניח מוישה לקדוש ברוך הוא עד שנתן נפשו עליהם, מן העולם הזה ומן העולם הבא, שכתוב בעתיים תישא חטאתם ועם עין, מכן הנה מספרך אשר כתבת. איך קורא הזוהר למוישה רבינו? ראיה מהמנה, זה נקרא רואה מהמן, שאני מוכן למות, העיקר להציל את העם שלי. הקדוש ברוך הוא אומר, אעשה אותך לגוי גדול, הכל יתחיל ממך. אומר משה, אין מה לדבר, מכני נא מספרך, אני מוכן למות, אל תיגע בעם ישראל. זה ראיה מהמנה, וזה ראיה שתיה. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. בא הארי הקדוש, בפרשת השבוע, בשאר הפסוקים, פרשת נויח עוד וב. אומר לנו הארי הקדוש, ויאמר השם לא ידון רוחי באדם לעולם, ודע כי נוח הויו מוישה. הנשמה של נוח התגלגלה במוישה רבינו. למה? בגלל שנוח לא רצה להתפלל על בני דורו, והיות והוא לא רצה להתפלל על בני דורו, אז הנביא מאשים אותו שכל המבול בא בגלל מי?
בגלל נוח. הראיה שבהפטרה אנחנו נקרא בשבת זו, נקרא מים פעמיים בשם מי נוח. למה קוראים למים מי נוח? איך צריכים לקרוא לזה? מי המבול. מה אתה קורא לזה מי נוח? למה קוראים לזה מי נוח? כיוון שנוח לא התפלל על דורו, ובגלל זה ירד המבול, אז המבול נקרא מי נוח. אומר לנו הארי הקדוש, כי מי נוח זאת לי, כי הוא גרם שיבוא מהמבול, ולכן נקרא על שמו מי נוח. ואומנם אף על פי שלא התפלל עליהם, הזכות של נוח נתלה לדור 120 שנה, אולי יחזרו בתשובה. למה 120 שנה, אומר הארי הקדוש? כמניין שנותיו של מוישה רבינו, וזהו שנאמר בשגם ובשר, בו ימיו 120 שנה. אם ככה, מוישה תיקן את אשר איבט נוח, מוישה רבינו תיקון לנוח, וחזר והתפלל עליהם באומרו, ועם עין מחיינינה. למה הוא אמר מחיינינה? אומר הארי הקדוש, כי מחיינינה אותיות של מי נוח, מי נוח מחיינינה. הוא לשון מחוי, הנזכר מהמבול, וימח את כל היקום. אז מוישה אמר, ומחיינינה, לתקן את המי נוח. בכל ימיו היה בתפילה על הדור, לתקן אשר איבט בתחילה, כל מה שנוח קלקל, מוישה רבינו תיקן. ולכן תמצא, אומר לנו הארי הקדוש, כי מדור המבול כתוב השם למבול ישב. פירוש ישב, נתעכב מלהביא את המבול. כמה זמן הוא התעכב? 120 שנה. בזכותו של מי? אומר הארי הקדוש, סופי תיבות של השם למבול ישב, מה הסופי תיבות של זה? השם, זה עשה האות הסופית, זה ה', למבול, האות הסופית היא למד וישב, האות הסופית זה ב', ביחד זה הבל, הבל אותיות של משה רבינו, השם למבול ישב בזכותו של הבל, מי זה הבל? הבל זה מוישה, כי ידוע לכולם שנשמתו של מוישה רבינו מה הייתה? עברה שלושה גלגולים, מה היה? משה שת הבל, אז זה הנשמה שלו. עד כאן הדברים של הארי הקדוש בפרשת השבוע. בוא נלך הארי הקדוש דבר נוסף. שואל הארי הקדוש, רבותיי, אומרת התורה בפרק למד ג' פרשת כי תישא, אומרת התורה, רבותיי, ואתה אמרת ידעתיך בשם וגם מצאת חן בעיניי. שואל הארי הקדוש, תגיד לי מתי הקדוש ברוך הוא קרא לו בשם ומתי הוא מצא חן בעיניו? תגיד לי איפה זה קרה. כתוב בתורה ידעתיך בשם וגם מצאת חן בעיניי. איפה זה? איפה זה? תראי לי את המקום לפני שזה כתוב פה, איפה הקדוש ברוך אומר למוישה רבינו מצאת חן בעיניי? איפה הקדוש ברוך אומר לו ידעתיך בשם? אומר כאן הארי הקדוש, דובור פלא פלא מופלא פלא פלאות. עד עכשיו ידענו שמוישה רבינו זה ראשי תיבות של מה? משה שת הבל. והארי הקדוש אומר, רבותיי, אני רוצה להתקן אותך, מוישה רבינו הוא גלגול של שם בנוח ונוח בעצמו, והעניין התבהר אצלנו, כי משה רבנו הוא גלגול הבל, בנו של אדם הראשון, ואחר כך נתגלגל בשת אחיו, אז זה ראשי תיבות של משה שת הבל. אבל אני רוצה להגיד לך, הוא אומר, שמשה רבנו היה גם שם וגם נוח, ואחר כך יצא בנוח הצדיק, שהיה בדור המבול, שהם עצמם מבחינת הערב רב שבדורו של מוישה, כאן נזכר בפסוק, והיה כמלך חדש על מצרים, לא כרגע הזמן, אולי כן נזכיר את זה, מוישה רבנו הוציא את עם ישראל ממצרים. למה קוראים לו מוישה? כי מן המים משיתיהו. אם הוא מן המים משיתיהו, אז צריך לקרוא לו משוי, לא משה. מן המים משיתיהו זה משוי, זה לא משה, אלא מה למקרא משה? שעתיד למשות את בני ישראל מן המים. מה זה למשות? את מי הוא ימשה? בקריאת ים סוף. רבותיי, אתם יודעים מי היה במצרים? כותב הארי הקדוש בתחילת פרשת שמואל. למצרים הגיעו כל הנשמות של דור המבול, של דור אנוש, דור הפלגה ואנשי סדום. כולם הגיעו למצרים. רבותיי, כל מי שהיה בדור המבול ולא הגיעו לתיקונו, מה עשו איתו? כל הבן הילוד, כל מי שבנה את המגדל למרות בקדוש ברוך הוא, איפה שמו אותו? בתוך הלבנים. אומר הארי הקדוש, כל הנשמות האלה הגיעו לאיפה? למצרים. מי טיפל בהם? מי טיפל בהם? מוישה רבינו. מי היה צריך לטפל בהם קודם? נוח. ועוד דבר, נוח היה אמור לטפל בדור המבול או בדור הפלגה, לא טיפל לא בזה ולא בזה. אז הוא חזר בתור מוישה, אז במי הוא טיפל? גם בדור המבול וגם בדור הפלוגה, אומר הארי הקדוש. אז זה הטיפול שנפל בחלקו. אומר הארי הקדוש, אם ככה תנסה להבין, לא מבין. אם אתה אומר שמשה ראשי תיבות, משה שתבל, איך הגעת לנוח ואיך הגעת לשם? התשובה פשוטה מאוד. אומר הארי הקדוש, הוא פעמים שנשמה מתחלקת לשלוש. איפה היא מתחלקת לשלוש? כי שלושה חלקים יש לנשמה, נפש, רוח, נשמה, הנקראים נרן.
ופעמים חלק של הנפש נמצא פה, חלק של הנשמה נמצא פה, וחלק של הרוח נמצא פה, אז יכול להיות שאותו נשמה התחלקה בשלוש. מוישה רבינו היה בנוח, הנשמה שלו הייתה בשט, ומשט עבר לנוח, ומנוח התפלג לשם בנוח, אז מוישה רבינו מחולק לשניים. זאת אומרת שמוישה קראו לו בזמן המבול גם נוח וגם שם. אם ככה אומר לה הקדוש ברוך הוא, ואתה אמרת ידעתיך בשם. איפה ידעתיך בשם? שהיית קודם כל שם בנוח, ועכשיו מצאת חן בעיניי. איפה בא החן? כי אתה היית קודם נוח, ונוח מצא חן בעיני השם. פירוש הדבר שהוא היה גם שם וגם שם וגם נוח. פירוש הדבר את כולם ביחד. מה שקלקל נוח, שקר החן והבל היופי זה נוח. אישה יראת השם היא תתעלל, זה מוישה רבינו, מוישה רבינו תיקן את זה. אם ככה יוצא שמשה רבינו התיקון שלו, משה בטבע, נוח בטבע, רק נשארה לנו אישה אחת. והאישה הזאת שנשארה לנו קוראים לה אסתר המלכה. אם אתם רוצים רק תוספת אחת, אבל לא קשור כרגע. בספר שופטים כתוב שלמשה רבינו היה נכד, לנכד שלו איך קראו? יונתן בן גרשום בן בן מנשה. אני רוצה לשאול אותך, יונתן בן גרשום בן מנשה, גרשום הוא בן של מנשה? של משה. אז איך כתוב מנשה? יש שם נון קטנה, כתוב מנשה אבל נון קטנה, כי בעצם צריכים לקרוא בן מוישה, אבל לא רצו לכתוב מוישה כי יונתן הלך לעבוד עבודה זרה. טוב, אז מה כתבו? מנשה. אומר החתם סופר, מנשה זה ראשי תיבות של מה? משה, שת הבל ונוח. לכן הנוח הוא בקטן. הוא נכנס שם הנוח בקטן, כי הוא משלים לך גם את זה. טוב, רבותיי, הכנסנו גם את זה על הדרך, למרות שזה לא קשור. רבותיי, מה שנשאר לנו זה אישה אחת שמצא חן. מי האישה שמצא חן? אסתר! ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. רבותיי, חשבתי אולי על פי זה, האורחיים הקדוש לא מגלה לנו מי מוצא חן. חשבתי אולי מצאתי מי מוצא חן. נוח התפקיד שלו היה להציל את כל העולם. מי שהתפקיד שלו להציל את העולם מקבל שם של חן. למה אתה מציל את העולם? נוח לא עשה את זה, הוא הציל רק את עצמו, לא הציל את העולם. את עצמו הוא הציל. לקחו לו את החן והלך החן למי? למוישה רבינו, מצאת החן בעיניי. מוישה רבינו הציל את עם ישראל, ניקח חן. אסתר המלכה הולכת להציל את מי? את כל עם ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד, הולכת להשמיד אותם ומוכנה להיכנס לחשברוש אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי, אני מוכנה למות. אם את מוכנה למות בשל עם ישראל, מכן הנה מספרך אשר כתבת, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. היא רצון שנישא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. ויהי בנקש אומר עוד הקדוש ברוך הוא לזעקו איש ישראל לפי כך.